טוב שלום לכולם אני לא יודע אם אלעד התכוון לעיתוי הזה אבל אין ספק שהעיתוי רק בסדר. העיתוי יצא לא טוב כי אני לא יודע אם אתם כולכם חדים על זה באותה מידה אבל בעיצומן של החקירות הנוכחיות תיקי אלפיים שלושת אלפים וארבעת אלפים let us have no mistake, כולם על רגולציה, כולם על רגולציה או התערבות ברגולציה או ניסיון ליצור נפוטיזם ברגולציה ולכן אני חושב שכמובן בלי כוונה הדיון שלנו היום הוא דיון חשוב כמובן שכרגיל הזמן קצר מדי כדי לעמוד על הדברים בצורה ברורה אבל אני בחרתי לפתוח בציטטה הזאת אני אתן פרס למי מכם שידע מאיפה הדברים לקוחים וזה כל כך נכון לזמנים שלנו היה זה הטוב שבזמנים, היה זה הרע שבזמנים. היה זה עידן החוכמה, היה זה עידן הטיפשות. היה זה תור האמונה, היה זה תור הספקנות, היו אלה ימים של אור, היו אלה ימים אפלים. דיקנס בין שתי הערים. עכשיו, זה כל כך נכון לתקופה שלנו, משום שכל ההסתכלות שלכם על איך נראים הדברים תלויה בדיוק במצב ובזווית שבה אתם ניצבים. אם אתם מסתכלים על החדשות בעיתונים ועל הראיונות בטלוויזיה אז כל האגף הימני השחור האפל הקודר נכון אם אתם מסתכלים לעומת זאת על הדרך שמדינת ישראל עשתה בתחום הרגולציה אז יש לכם יסוד מלא להיות מלאי תקווה ומאחר ואני תכננתי את דבריי בכלכלת זמן הדוקה וידעתי שירון מופיע לפניי ואמרו לי שהוא רק יציג את הפאנל אז מה שנקרא הרגולציה בכנס היא כנראה אחרת וזה טוב מאוד שהוא לקח אותנו לחללית הזאת של להסתכל על הכלכלה ברכבת זמן אבל עכשיו אנחנו בפלסטינה, רבותיי אנחנו בארץ ישראל מייבשים ביצות נוטעים אקליפטוסים ומנסים להבין מה זאת רגולציה זה המצב שאנחנו נמצאים בו ולכן לקחתי לעצמי את הסיכון וניהלתי את הסיכונים שלי ואמרתי אני אשים את כל המצגת שלי על שקף אחד וזה מה שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום, כי יש מלא אחרי זה על אשכול וספיר ואני לא אכנס לזה, זו שיחה של באמת ארוכה מדי מכדי להיות בעשר דקות רבע שעה, אלעד כמה זמן יש לי? עכשיו, עשר דקות. עשר דקות, הנה זה כבר רץ. אז אני אומר לכם ככה את הנקודות הבאות, אני לא אקריא, אני פשוט אגיד אותן בצורה מאוד ברורה. מדינת ישראל לא נולדה לא על אדם סמית ולא על מילטון פרידמן. היא נולדה על אותו כלכלן רביעי בחשיבותו שירון לא דיבר עליו, על קרל מרקס. הכלכלה הישראלית מערש ימיה נולדה ככלכלה סוציאליסטית בשאיפה לקומוניסטית. מי שבקי בפילוג במפלגת, מה שאני היום מפלגת העבודה או תנועת העבודה, יודע שהפילוג היה על השאלה אם נהיה בקומוניזם קיצוני או בסוציאליזם ולא ניכנס לעובדות המדויקות של העניינים האלה כי זה מעניין כשלעצמו על מה המשפחות נפרדו וקיבוצים התפצלו אבל קצת נראה לא שייך לענייננו. מדינת ישראל בהיותה כלכלה סוציאליסטית בדמי ימיה בראשית ימיה יצרה קרבה מסוכנת להחריד בין בעלי ההון במשק לבין השלטון. האנשים האלה שהנהיגו את המדינה לא בכוונת רוע אני אומר לכם את זה באחריות, לא בכוונת רוע, לא בכוונת זדון, קרבו אליהם מספר מצומצם של משפחות והם ניהלו את הכלכלה באמצעות המשפחות האלה. ואתם יכולים לראות את זה לאורך כל התקופה. אם אתם חושבים שאנחנו היום ריכוזיים, תחזרו למדינת ישראל של שנות החמישים, השישים והשבעים, ותראו מה זה ריכוזיות. חלק מזה במעורבות הדוקה של הממשלה, חלק מזה של ההסתדרות שהייתה אז שלטת כמעט ללא עוררין ברוב המשק וחלק מזה בחברות כאילו פרטיות שהיו מסתופפות בצילן של ההסתדרות והממשלה. זאת הכלכלה שאיתה אנחנו התחלנו רבותיי. אז כשאנחנו מדברים היום על חתירה לקראת תחרות ולקראת אה, אה, פריצת מונופולים ולקראת פריצת אוליגופולים אנחנו צריכים להבין את נקודת המוצא שממנה התחלנו. המדיניות הזו יצרה פירות באושים. אין ספק שזיכיונות בלעדיים ותחומים שבהם צמחו 140 מונופולים, נכון הספירה הזאת נכונה לשנות ה-80, היו עוד קודם הרבה יותר, אין מדינה כזאת. אין מדינה, יש מדינות שבהן הכלכלה הקומוניסטית היא כל המשק, הממשלה היא המשק, אבל במדינות שבהן אנחנו רוצים לעודד יוזמה חופשית ורוצים לעודד תחרות כי בסופו של דבר התחרות, הצד השני של המטבע הוא מאוד פשוט אני זוכר שאני הסתובבתי הרבה שנים בניסיון להסביר מה זה תחרות ולמה זה חשוב ותמיד הסתכלו עליי כמו על אב"ם עד שהגיע צמד המילים יוקר המחיה במקום להגיד תחרות תגידו יוקר מחיה גבוה יקר זה בדיוק המקבילה של היעדר תחרות מונופולים וקרטלים זה יוקר מחיה וכמה שנים לקח להעביר את המסר הזה הרבה הרבה מדי והנקודה המרכזית שאנחנו נמצאים בה היום, וזאת הסיבה שאני רציתי לקחת חלק בדיון כאן, זה שבעצם אחרי תהליך היסטורי שבו אנחנו הצלחנו בשנות ה-80 וה-90, להתנתק מהכלכלה הסוציאליסטית, לעשות מהלכים נועזים לפתיחת שערי היבוא, לשבירת מונופולים, להגברת תחרות, לרפורמות בתקשורת ובתחבורה ובאין סוף תחומים שבין היתר גם ירון וגם אני לנו, הייתה לנו את הזכות להיות חלק מהרפורמות האלה, היום המטוטלת חוזרת חזרה. המטוטלת של היום הולכת לכיוון של לקפד את חייה של הרגולציה העצמאית. אותה תנועה להגברת תחרות נמצאת היום בפני סכנת כליה. ואני לא יודע, אתם בטח חלק מכם שהיו פה ושמעו את הפאנלים הראשונים, אני מצטער להגיד, גמגמו, פשוט גמגמו. אין ברירה אלא להגיד את האמת. מי שחשב על רגולציה עצמאית בתקשורת, רואה היום שר תקשורת שאומר למפוקח: אתה תהיה, הוא הרגולטור לא יהיה, או היא לא תהיה. אנחנו מדברים על רגולציה עצמאית בתחום האנרגיה? מישהו ראה את מתווה הגז? מישהו מכם קרא בכלל? מעבר לידיעות האינסופיות, מה כתוב שם? שמוחלים למונופול מראש על עבירות הגבלים עסקיים. אין דבר כזה. בשנות החמישים בן גוריון לא חלם לעשות דברים כאלה. היום עושים את זה. במדינה הליברלית המכונה ישראל עושים את זה. אתם מסתכלים על הרפורמה במשק החשמל? מתי נולדה הרפורמה, אתה זוכר? 1996. רפורמה במשק החשמל שבאה ואמרה חברת חשמל 100% בתחום הייצור לא תהיה יותר מונופול, בהדרגה היא תפסיק בייצור והיא תהיה בהולכה של החשמל. איפה אנחנו נמצאים היום? רפורמה חדשה לפני כמה חודשים, שר האוצר חותם עליה יחד עם יושב ראש ההסתדרות, יחד עם יושב ראש הוועד של עובדי חברת חשמל, שאגב אותם אני מכבד, אותם אני מבין את האינטרס שלהם לא להיות ברכבת המשוגעים הזאת שכל פעם מתחלף שר, מתחלף מנכ״ל וכל אחד בא עם שיגרון, אותם אני מבין, האינטרס שלהם נשאר קבוע אבל האם זה האינטרס הציבורי? להחזיר את חברת החשמל להיות מונופול בייצור חשמל? אחרי שהכנסנו במיליארדים, בעשרות מיליארדים משקיעים פרטיים לבנות תחנות פרטיות? אנחנו נמצאים היום בשינוי מגמה שמפניו צריך להתריע הרגולציה העצמאית as we knew it פשוט עומדת בפני סכנת שבירה ורגולטור שלא מבין את המסר הממשלה בישיבותיה ובהתבטאויותיה השונות שבה יש תחרות בין בגתן וטרש מצד אחד לבין היא לא תהיה בצד השני גורמת לרגולטורים להבין טוב מאוד ואם אתם חושבים שרגולטורים זה אנשים שלא מבינים את הרגולטורים אני ממש, אתה רואה שאני כבר ככה ביעף מעל המטרות אם אתם חושבים שרגולטורים הם אנשים אמיצים, כמו מאמרו של ברנדייק, שנלחמים עד הרגע האחרון, עד טיפת הדם האחרונה, אתם טועים. רגולטורים חפצי חיים. וכשהם מבינים את המסר מהממשלה, אם לא תתיישר ותמשיך להילחם במונופול ותלך לבגץ נגד קרטל, אתה לא תהיה פה, ככה אומרים. אומרים את זה בתקשורת היום, כבר זה לא בחדרי חדרים. פעם זה היה בחדרי חדרים. אני זכיתי להיות מזומן לשרי אוצר, לשרי תחבורה, להגיד לי, אדוני, אם אתה לא מבין את הרמז הזה, אז אנחנו נדאג שתבין אותו בצורה אחרת. אז בסדר, אז אני הערכתי במשחק ההימורים שלי, אגב, גם אני לא חפץ טיפת דם אחרונה, הערכתי במשחק ההימורים שלי, שברגע האמת הם ימצמצו, וברגע האמת הם יצמצו. לא היה להם את האומץ להדיח אותי. אבל אתם חושבים שכולם רוצים להגיע לרגע האמת? שזה בכלל ביטוי פילוסופי עמוק. רגע האמת זה רגע שבו כולנו פוחדים ממנו והרגולטורים של היום אנחנו מקבלים בעצם סוג של רגולציה פחדנית המדיניות הממשלתית היום חותרת לרגולציה פחדנית או במילים לא מכובסות רגולציה שיודעת מה מקומה מפני זה צריך להתריע מפני זה אני אלך ואני יודע שגם אחרים פה כמוני ילכו ויסתובבו בכל מקום בארץ לבוא ולחשוף את הכלימה הזאת ולהגיד שכאשר עושים מתווה גז, בזה אני מסיים, ובא בגץ ואומר הממשלה שיקרה אותנו. הרי אתם יודעים מה קרה במתווה הגז? במתווה הגז הופיע ראש ממשלה בפני בית המשפט העליון, לראשונה בתולדותיו של בית המשפט העליון, ולראשונה ככל שאני יודע בתולדותיו של מוסד ראש הממשלה, ואמר הקשיבו, בלי שנעקוף את חוק ההגבלים העסקיים. ובלי שאנחנו ניתן יציבות רגולטורית לעשרות שנים למונופול הגז, הגז יישאר באדמה. זוכרים את הסיסמה הזאת? הגז יישאר באדמה. מה קרה? שורה תחתונה, תוצאה, לשם אני לוקח אתכם. בג"ץ ביטל את סעיף היציבות הרגולטורית, והגז לא נשאר באדמה. עובדה, יש היום תמר, לוויתן, מוציאים גז וכולי וכולי. איך זה קרה שממשלת ישראל מגיעה לבג"ץ ומשקרת בבג"ץ ועדיין אתם יושבים פה כאילו מה שנקרא שומעים בפאנלים חשבנו ככה חשבנו אחרת רבותיי רגולציה עצמאית היא לא לוקסוס היא דבר שאנחנו חייבים אותו לא רק בשביל יוקר המחיה גם בשביל הילדים שלכם ושלי כדי שהם יוכלו להתחרות ולקבל שוויון הזדמנויות במדינה מתוקנת תודה